Voting le... אקדח. בוא נאמר, כמו שיש לי, זה חץ, חץ השקט של שוק ווב, אז אני כזה כל פעם מרחיק אותה ממני. יש איזה משימות לאקדחן. יש לי רק אקדח. אתה אקדחן אתה? הלאה. כן. אני, אנחנו במדבר, אני כמו במראה בפרוע, אני... אני אקדוחן, אני אקדוחן, אני אקדוחן. אהו, אהו, יו, מה זה? אני אשמר, מתי כבר לוקחים אותך? לא יודע, יורים לי פה רגוסים, לא יודע, עושים לי פה. מעזור לי. יו, היי, יו, מה זה? הלו? איפה אתם? איפה אתם? שיט, אני מביא עוד שיט. אני בוא נעזור לזה. רגע, אחי, אני לא צריך להם את זה. אין לי פעם. תן לקחת את הזה, כזה. אקדוחן, אשר אקדוזן. לא רובוטים, זה הכל היה רובוטים שם. אתה לא יודע, דוכן אתה כזו זעם, לא? אישה, איך אתה גובה את חירות עם ג'קים? כן. בוא נבן זונה יצריך לעזור אם אנחנו חוזרים לחזיר תשובה, והוא לא חזיר תשובה. בן זונה. מה בן זונה? הופך להיות משפחה שלך עוד שנייה. אני לא רואה אותי. איזה קטע. רגע, וקסים, תחי אותי, תן לי לקחת גם קטע. יש פה בן אדם. תן לי לברוח מפה, יש לי קטע. זה וכל הדברים האלה. יו, אין לו כלום, תבואו. יש לו קטע זה שהרג אותך. תקשיב, זה לא היה לו כלום, לא? תקחו את הכרטיס שלי. גם אין לו כרטיס של זיכמן. אין לי בנייה, תן לי כלום. מה זה רק מי? לא באת אלינו. מה אחי, אני לקחתי עקל פה, שנייה. אין לי לעקל. רק מי, הוא לא, אין לו, הוא עוד לא הבין את המטרה, מחליט שם. הוא מכאן קטע. לקח את הכרטיסים שלנו שם. לא, אני כאן הרוגים לנו. למה אני הולך עם בכלל? אני אקח את שם. אני אקח את הכרטיסים האלה, ברור. אני רק רוצה שאני לא רוצה לגמור. איפה? לא כרטיסים. לא, זה כרטיס שלך. את הכרטיס שלי הרגע לקחת, אין לי שום מה. אמרו לך שזה בדיוק מטר. לא, לא הבנתי, זה כבר משהו שהרג אותו. יאללה, חבר הזמן, תחי אותי וזרוק לי, תחי אותי. מה עוד?
אה? לא ביידן ולא שמיידן. בורא העולם נותן את הדרך. מה בורא העולם? יש עכשיו רק מתקשיב. מה? יש פה מלא דרך, אתה מושיט אותם שם, אני אגיד לך אותם פה. רק מתקשיב עכשיו, אתה צריך להביא לי הכסף. רק נראה, יש פה לא משהו, אין פה כלום. יש שם ספיידרמנים. איפה? אני אראה לכם. חייב לחתור לכם. רק ניקול שנדרש, שתוותר על הקדר, ואז גם המשחק שלך יהיה יותר רגוע, אתה מבין? פה איפה שם. יש פה מולי לוט. איפה זה? לא, אני לא רואה, אני לא רואה, אני לא רואה, אני לא רואה. מופיעים דורך. רק עם קטע, אז עכשיו המשחק שלו לא רגוע. רק עם תקשיב, אני לא חושב את משבחה. רק עם משבחה, זאת אומרת, תעשה לי הקטע. זה יעשה לך רק טוב. כן. אתה אוהב את זה, אבל כן, נגיד פה שם עדיין שם. שם עדיין שם. לא ככה. יש פה יריות. יש פה בן אדם. יש פה כמה בן אדם. יש פה שיח, בואו. מה אתה רץ פה? למה עשית את זה? הם ירו בך. התפלטו אותי. התפלטו אותי. איך לי אפשר? אין לי יו. אה? יש פה קטר. למה עשית את זה? איפה פה קטר? מישהו פה לקח לך קטר? לא אחי זה. אוי, מה זה? אוי, בן אדם. טוב, שקס את זה. מה זה כל העיריות על עצמו? מה זה? לא עבור לפה. אני משקים, אני משקרב. לא, אני לא משקים. נו, תביא לי הקטר שלו. איפה, איפה יש את זה? לא, מה זה? נאו, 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 תגן עליי, נאו, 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 נאו. וזה החוות מי שיכלתי לעשות פה מהלך על הקטר, אבל אני לא עושה את זה. עוד שחגע. איפה תגן עליי, איפה תגן עליי. כן, שמונה, זה כל הכבוד. כל הכבוד, מה? הנה, רגע, אבל הכתרים, יש פה כתרים. אוי. שוב. יופה, מה זה? בוא נה, כמה הם פה? יש פה יותר מדי אנשים, אחי. מה, רק נעטשת אותי? אין לי חיבור. לא חיבור. כאילו, פה אדם הארץ. לא, אין לך ברירה. לא יודע, אני יורד פה בגלל. להקריב בשביל כולם. אה, ווי, נכון, יש פה סופה. מה סופה? לא, אתה לא יכול להגיד מהסופה. יאללה, הלכתי עם הסופה. עשית את הצעד הנכון. בוא, בוא לפה, אחי, בוא להם, בוא להם. איפה כולם? יש פה דרוב למעלה. אתם יברו פעמים. כל השחם פרש. מה בא אני אתפה, תגיד לי? חבר'ה, אני משחק דיפנס לגמרי. אני אומר, בואו נהיה ביחד הרבה. אתה... כי אתה קטר, אתה מבין? יש פה קטר משפטרמן. לא, יש לי קדחת. יש פה כזה מי שרוצה. נאו, כנס לשיח, כנס לשיח. בואו איתי, בואו, כנסו לשיח. יש פה שיח טוב לכולם.
וקסין, אנחנו במות של הלאה ומחבר, וקסין. לא, לא, אתה תקבל, גם שם קטר, אחי, הלך עליך. לא, שייד לא אכפת לו בקטר, שייד יודע מה המטרה של המשחק. שייד אכפת לך. בזיזת הלוט. לא עושה גם אני לא עם קטר. בוא נערוס להם את השיח. בוא בוא תקשיב, בוא בוא זיפו, בוא נערוג אותם שאני אקח קטרים. יש לכם שיח שם, יש לכם שיח שם, זה אין לא רואה. אנחנו רוצים קטר. אתם תקבלו קטר, נפל לך, יש פה מלא קטרים. אתה רואה את זה פה, אני נראה בוא נטריל. ארבע קבוצות, לא, לא, נער, נער, סתם לך. מה, אתה רוצה לשרוף להם את השיח? הנה, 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 אופו, הנה, הנה כתרים, הנה כתרים, מישהו פה עם כתר. אתה תיקח כתר, אני אומר. זה מקום בשיח. שלוש קבוצות. אדם להרוג אחד את השני וניצחנו את המשחק הזה. ניצחנו אבל קל, כי הוא ממש קל. תיתנו את הנשקים, תראו שהנשקים טעונים. זה נסו שאפשר לקבל מהשיח. בואו, בואו, פיצה. הנה, הנה, אני אבד אותה. חכה, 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 לא, לא, שי, לא, לא. למה, למה? שלוש, אמרת. שלוש קלים השני, מה אנחנו צריכים... יש פה חל בודד. אה, הוא נותן לקחת... מה פיוטר? אה, תשמעו שנקח. אה, יאללה, נגידו אותנו. עברת להם את הלב אותם, יאללה, תלכם. אבל זה, אנחנו מכתר. כן, כתרים? תשובו רגע, חכו שנייה, לפני שאתם עולים את האחרות, תנו את החכות. היי, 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 הלו, הלו, אני גר עכשיו את הפיוטר, אני לא... אני בא בטוב. איפה? אני לא חלק מהשיגוע. שם. איפה בנוק? עם קטע? איפה הם? אין לי כדורים, בוא נעמד, יש לי כדור. אני לא קשה, אני לא קשה. איפה? עוד מכה אחת השארנו. אני לא אמור אמה. יש לי עוד קטרה. יש עוד שלוש קבוצות. הרגתי אחד, הרגתי אחד, הם שתיים פה. הרגתי אחד. הרגתי אחד. למה הלכת אין אותו? הם אחים אותו, הם אחים אותו. הם אחים אותו. הם אחים אותו. עכשיו שאתם באים, הם אחים אותו. יש שלוש קבוצות כזה, אבל הרבה משתגיעים מה אתם אחים. לא, תבנה, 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 תבנה. או שתהרוג אותם, עזוב, עזוב אותי, תהרוג אותם, תהרוג אותם, עזוב אותי, עזוב אותי. הופה, רק אחד. הופה, כתר. יופי, יופי, יאללה. יו? קח את הכתר, נו. הוא כתר. יאללה, קחו את הניצחון. שי, לך, תעזור להם, שי. לא, אני מת, לא. אני מת, לא, אבן. זיתו, שי. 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 השי, שלוש מוצות לא בפדור. לא תפיל, אני כתר, בואו לפה. אני פה, שי. מה, אין פה נצילה פתרונית. שי, ירם. לא, הלך בכתר זה. אין לי. הלך בכתר. תכלס, שי, עשית טעות. לא היית צריך להיות. עוד פעם שי, קח את הכתר. תבין, עוד פעם שי, שי בלי כתר כל המשחק. מה, בצלמי כתר. שי, עכשיו אתה לבד מול שתיים. לך תתקוף אותם עכשיו, הם מכינים את עצמם, לך תתקוף אותם. לך תתקוף אותם, הם עכשיו לא. לא יודע. הנה. למה לא עם שוטגן? שוטגן, שוטגן. יש לך שוטגן. לך לאחרון, הם מכירים את עצמם. יופי. שקטר? שקטר. תבנה, תבנה, תבנה משהו, תבנה. תקשיב רגע. לך תציל אותי שנייה. יופי, כל הכבוד, כל הכבוד. זה לקחת קטר אבל? אני לא חייב לקטר, אני חושב.